אהלן חברים, ברוכים הבאים. אנחנו היום נעשה הדרכה קצרה על איך להשתמש במערכת קארדמי לשליחת הודעות. אז פה בהתחלה למעלה יש לנו את הגדרות המינוי. הגדרות המינוי בעצם מופיע לנו עוד כמה ימים ומה התאריך עד מתי המנוי יהיה בתוקף. כמובן שתמיד אפשר לדבר איתנו ולהאריך את תוקף המנוי. יש לנו מתחת את ניהול ההודעות במסך הזה. בואו נתחיל לעבור על ארבעת השורות שיש לנו פה. השורה הראשונה שיש לנו פה זה פעם בכמה זמן ישלח הודעה. אם נלחץ על זה אנחנו נראה שההודעה תשלח לבן אדם אחת ל-30 יום. זה אומר אם בן אדם חייג אליי היום וחייג אליי מחר, היא לא תשלח לו מחר, היא תשלח אליו רק היום, ובעוד 30 יום שהוא יחייג אליי, ההודעה תשלח לו שוב פעם. יכולים לשנות את זה למספר ימים שאנחנו רוצים, יכולים להחליט שההודעה תשלח רק פעם ביום או פעם ב7 ימים, לעשות שמירה, וכמובן להפעיל את הסוויץ'. במידה והסוויץ' יהיה מחובה, הכפתור פה יהיה מחובה, אז זה פשוט כל פעם שהבן אדם מתקשר, לפי הגדרות שנגדיר תכף, זה פשוט ישלח לו את ההודעה. אם נרצה להגביל את זה לכמה זמן, אנחנו נצטרך להפעיל את הסוויץ'. בואו נחבא אותו עכשיו ונמשיך הלאה. שיחות נכנסות. מה זה אומר שיחות נכנסות? בואו נלחץ כדי לערוך את ההודעה שנשלחת. אז פה אנחנו יכולים לבחור את תוכן ההודעה. היי, שמחנו לשוחח איתך. ואפשר לרשום פה את ההודעה שאנחנו רוצים, ואפשר פה בלחיצה הזאת להכניס את הקישור לכרטיס ביקור שלנו. כמובן שזה אנחנו נגדיר מראש בהקמה של הכרטיס. ופה אנחנו בוחרים האם אנחנו רוצים למי ההודעה תשלח ואיך היא תשלח. אז קודם כל, אם הכפתור פה שלח הודעה לאנשי קשר מחובה, זה אומר שזה תשלח רק לאנשים שהם לא שמורים אצלנו באנשי קשר. במידה ונפעיל את זה, ההודעה תשלח גם כן לאנשים שמחייגים אלינו בשיחות נכנסות. זה החלטה שלכם מה לעשות. אנחנו לרוב בשיחות נכנסות נדליק את זה, וההודעה הזאת תשלח לכולם. איך היא תשלח? פה עכשיו אנחנו בוחרים, וחשוב מאוד מאוד להדליק את מה שאנחנו רוצים. אפשר לבחור ב-SMS, אפשר לבחור בוואטסאפ ביזנס או בוואטסאפ רגיל. אני אוהב להשאיר רק את ה-SMS דלוק. נעשה שמירה, וכמובן נפעיל את הסוויץ' במסך הראשי, שמי שמחייג אלינו שיחות נכנסות יקבל את ההודעה הזאת. אז יש לנו פה הודעה אדומה שרשום הודעה תשלח גם לאנשי קשר, כי הדלקנו פה את האנשי קשר. אם נחבא את זה, ההודעה הזאת היא נעלמת. שיחות יוצאות, אותו דבר גם כן בשיחות יוצאות, נוכל לבחור פה את תוכן ההודעה, מותאמת אישית לשיחות יוצאות, ונשמור את זה גם כן, אם נרצה להפעיל נפעיל. שיחות שלא נהנו, מה קורה ברגע שהשיחה לא נהנתה, גם כן פה יש לנו כבר איזשהו דיפולט של הודעה, כמו בשאר ההודעות, אנחנו נוכל לשנות את זה, למחוק, להוסיף, לבחור מה אנחנו רוצים ולשמור. בואו נתקדם הלאה למסך השני. יש לנו פה למטה בעת שיחה, ויש לנו כפתור צף. כפתור צף זה כפתור שבעצם ברגע שאנחנו בשיחת טלפון, יהיה לנו כמו כפתור כזה עם סמל של האפליקציה שצף במכשיר, אפשר להזיז אותו מצד לצד, כמו הכפתור פלוס למטה פה שיש פה שהוא צף כזה, הוא יהיה פשוט עם הלוגו של האפליקציה שלנו. פה למעלה אנחנו יכולים לחבות את הכפתור הזה כדי שלא יופיע במהלך שיחה. אם אנחנו מדליקים את זה הוא יופיע, ובואו נראה מה זה כפתור צף. פה אנחנו יכולים לבחור כמות גדולה של הודעות שיהיו לנו פה בסטנדביי. לדוגמה כבר הכנו פה הצעת מחיר למתנפחים לצורך העניין, מתנפח גדול 500, מתנפח קטן 300, אפשר להוסיף פה קישור, אפשר להוסיף פה מה שרוצים, ונשמור את זה. אותו דבר, הצעת מחיר נוספת למכונת פופקורן. בואו נראה, אנחנו לוחצים פה על הפלוס ונוסיף הצעת מחיר למכונות, זה בשבילנו, אנחנו רואים את זה, למכונות סוכר, ואפשר לרשום פה הצעת מחיר למכונות סוכר, זה מה שהלקוח רואה, ואפשר לרשום פה מכונה גדולה 500 שקל, מכונה קטנה 300 שקל, לכן על זה הדרך. אפשר להוסיף פה עוד מה שרוצים, לינקים לאתר, כרטיס ביקור, את הכתובת שאתם רוצים. אפשר להכניס פה את כל מה שאנחנו רוצים בטקסט, ושומרים. שימו לב, יתווסף פה הצעת מחיר למכונת סוכר. אפשר להוסיף פה עוד ועוד ועוד. מה שקורה זה בעצם ברגע שלקוח מחייג אלינו, שאנחנו מדברים עם לקוח, הכפתור הזה יצוף לנו במהלך השיחה, נוכל ללחוץ עליו, לבחור איזו הודעה אנחנו רוצים לשלוח, וישירות לשלוח את זה ללקוח בלחיצת כפתור, גם אם אין לנו את הטלפון שלו שמור באנשי הקשר, וגם אם יש לנו. בהצלחה רבה.